לראות את צורת הנחיתה המאוד ייחודית שלהם, תסתכלו מימין, הם שולחים את הרגליים קדימה, ממש כמו שמטוס שולח את הגלגלים, ועם הכנפיים מעגלים אותם כלפי מעלה, ויוצרים בעצם התנגדות לאוויר, כמו מצנח, וככה מעטים את המהירות שלהם. ממש, ככה נבנו הדגמים של המטוסים הראשונים. הכמויות של העגורים שעוברות מעלינו נעות בין 30,000 ל-50,000. כל שנה הכמות הזאת גדלה. ככל שהחקלאות כאן משתפרת ומגדלים יותר מזון עשיר בשומן